הערב, בעזרת השם, יתברך, יהיה ההילולה של רבי מאיר בטבריה, של רבי יהודה כאן, בעין זיתים, ליד צפת. בעזר השם, בעזר השם, סוף השבוע, רבי שמעון. על רבי יהודה כתוב בגמרא שהיה מוריאנה דבן נשיאה. מה הפירוש? שבית הנשיא היה שאלות מה לעשות, היו שואלים אותו. אפשר לחשוב שהכוונה שאלות פרטיות, אבל זה לא חידוש. הכוונה, יש שאלות שהן מיוחדות לבית הנשיא. זה איך מנהיגים את עם ישראל. עכשיו צריך להבין, איך מנהיגים את עם ישראל, זה היה בתקופה הקשה ביותר שהייתה לעם ישראל. אחרי חורבן בית שני, אחרי גזרות אדריאנוס, חכמנו אמרו שהיה שעת שמד. שמד היה. הם ניסו למחוק אותנו לגמרי. לחרוס את ירושלים, לשנות את השם של הארץ, לגזור עלינו גזרות, לאבד אותנו מן העולם. זה היה תוכנית. וההנהגה של עם ישראל הייתה צריכה לדעת איך מצליחים בתוך כל המציאות הנוראה הזאת, שלא ימחה שם ישראל עוד. זה היה התפקיד של הנשיא. ותפקיד של רבי יהודה היה להכווין אותו. מוריאנה דבן נשיאה. והוא הצליח. הצליח הוא, הצליח רבי עקיבא, הצליח רבי שמעון, הצליח רבי מאיר. אין סוף לכמות התודה שאנחנו צריכים להודות להם, שבזכותם אנחנו פה יכולים היום ללמוד תורה. יש לנו תורה, יש לנו דרך ארץ, יש לנו קדושה, יש לנו דבר השם. בלעדיהם איפה היינו? אנחנו באים היום להגיד להם תודה רבה על כל המסירות העצומה שהייתה להם, והחוכמה שהקדוש ברוך הוא הכווין אותם. בזכותם התורה הגיעה אלינו. יהיה רצון שזכותם תגן לנו ולעם ישראל, שימשיך לעלות ולצמוח מעלה מעלה ולקדש שם שמיים בעולם, אמן ואמן.